היי כולם ותודה רבה שהגעתם לסרטון הראשון שלי. מי שלא יודעת, לערוץ הזה קוראים DIY מקוריים. הסרטון הזה לא הולך להיות DIY, אלא זה הולך להיות סרטון שמדבר על הערוץ, מה יהיה בו, והאם התוכן הזה מתאים לכם בכלל. בערוץ הזה אני עומדת להראות לכם DIY מקוריים שאני מוציאה ומראה לכם בנות איך להכין אותם ואיך הם יצאו הכי מושלמים והכי מקוריים שיש בעולם. וגם בערוץ הזה אני אעשה DIY'ים שהם רצים מהאינטרנט ואני אסביר לכם איך לעשות אותם, אם הם טובים, אם הם יפים, אם יש תוצאה טובה ואם יש דרכים בכלל יותר קלות לעשות אותם. ואני מצטערת מראש שאין לי עריכה טובה, אבל אתם תראו שמסרטון לסרטון זה יסתדר. ועכשיו אני אדבר איתכם קצת על עצמי, כדי שתוכלו לפחות להכיר אותי קצת, כי במשך כל הסרטונים אתם לא תראו אותי, אתם תראו רק את הידיים שלי. שמי יעל, אני בכיתה ד' ואני בת 10. אין הרבה דברים לספר עליי, לכן אני לא אומר עוד. אני מקווה שנהנתם ואני בטוחה שנהנתם. אם נהנתם, תעשו לייק לסרטון, ואם אתם אוהבים את התוכן ואתם אוהבים את הסרטון הזה, אז תירשמו לערוץ, ויאללה ביי.